כל חי תמיד איתי, ואני רוצה בוקר הזה גם לומר שלום בוקר טוב וגמר חתימה טובה לחווה שמילוביץ, מטפלת פרטנית וזוגית, מייסדת האקדמיה לפסיכולוגיה יהודית, סול תרפי. מה שלומך חווה? ברוך השם. איתנו כולנו ביחד מצפים לשנה של חסדים גלויים. אמן, אמן, אמן בעזרת השם. ורצינו באמת לשוחח איתך על הנושא של עבודת יום הכיפורים, במיוחד כשמדובר בנו הנשים, אז בטח שכולנו צמות, ומי שיכולה גם הולכת לבית הכנסת ומתפללת, אבל עדיין, מה באמת העבודה הזאת עבורנו? מהי עבודת יום הכיפורים עבורנו הנשים? כן, אז באמת צריך להבין לעומק שיום הכיפורים זה יום של שמחה, שמחה מאוד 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 גדולה, כי בעצם זה יום של טהרה, וכמו שכתוב, מקווה ישראל השם, זאת אומרת שהמקווה הוא נמצא באוויר של יום כיפור, אנחנו נושמים אותו, כן, זה יום מדהים, מבחינת זה נקרא יום של נשמה, שבעצם אנחנו מתייחסים ביום הזה לרעב של הנשמה ולא לרעב של הגוף. ובזכות 5 העינויים שכל אחת מדברת על עצמה, אפילו אם היא לא תלך לבית הכנסת, הקדוש ברוך הוא מטהר אותנו ואנחנו מתנקות לגמרי מכל המחסומים, יעזור הקדוש. כן, העוונות שלנו קוראים לסיתום, השפע. אז ביום הזה הקדוש ברוך הוא פשוט פותח לנו את כל הדברים הסתומים, מה שסתום. והוא עושה את זה בעצמו, בעיקר הוא עושה את העבודה. אז העבודה שלנו זה לתת לו לעשות את העבודה. ולתמוך בזה. וזה בעצם הכוונה כשאומרים שעצם המהות של היום מחפרת, גם אם עוד לא התחלת לעשות שום דבר, עוד לא פתחת מחזור אפילו, עצם המהות של יום הכיפורים זה מחפר. לגמרי, עיצומו של יום מחפר, כן. עיצומו של יום, כי השם עשה ככה, המחל כותב שהוא מחסדו, נותן לנו יום שלם, שבו הוא מטהר את כל הבריאה ומטהר אותנו. יש לי משל שאני מאוד אוהבת לתת אותו, שהוא נותן את המחשה הזאת. כאילו, תמיד הרי אומרים שיש את השגגות, אם אתה עושה תשובה מהירה, אז הם מתפחים לו, הזדונות מתפחים לשגגות. ואם עושים תשובה מאהבה, אז אפילו השגגות הופכים לזכויות. כן? הזדונות הופכים לזכויות אפילו. אז המשל, זה ככה... זה מעניין שאנחנו כאילו נמצאים עכשיו במינוס מאוד מאוד גדול, הגענו לחובות מאוד מאוד גדולים, כן? יש לנו עכשיו איזה מינוס ב2 מיליון בבנק, משהו באמת שלא נותן לנו לישון בלילה, ואנחנו לא יודעים איך להיפטר מזה. יש הרבה פעמים נשים מגיעות עליי, זה סיפורים אמיתיים, כאילו, שנפלו עליהם כל מיני דברים, הבעל סמיס אותה לבל, כל מיני דברים. והם ככה רדופים, פשוט רדופים. החובות גורמים לאדם להרגיש רדוף וחסר מנוחה. ופתאום מגיע, כאילו המנהל בנק ככה קורא להם לשיחה, ואומר, תקשיבו, אם אתם רק תגידו שאתם בעצם מצטערים שהגעתם לחוב הזה, ואיך עשיתם כזה דבר, זה לא אחראי. אז אני בעצם לא אחשיב לכם אותו. לא אחשיב לכם, אני רוצה לכם את החשבון. להשתגע, כאילו המנהל בנק, מה קרה? בשמחה, סליחה, אנחנו באמת לא רצינו לעשות את החוב הזה. אז טוב, שנייה זה מתאפס, אבל לא, הוא אומר להם, לא, אבל אם תגידו לי, תקשיב, אנחנו כל כך אוהבים אותך, ואנחנו אוהבים את הבת שלך, ואנחנו רוצים כל השנה להיות בקשר איתך, אז לא רק שאני אתן לכם איזה 0, אני פשוט יפור את זה לפלוס. אז בכלל, שמחה עצומה, אנחנו כל כך רוצים בקשר איתך, ובוא נכרות ברית ביחד. כן, אז ככה צריכים לדמיין לעצמנו, שזה אמיתי, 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 כי כולנו יש את החובות לנשמה, שלא נתנו מספיק את המזון כל השנה הזאת לנשמה, ולא התחברנו מספיק. בשנה קודמת לא מספיק היינו דבוקים בקדוש ברוך הוא, והנה, עכשיו אם אנחנו נבוא מיראה, נגיד, סליחה השם, אנחנו באמת היינו כל כך טרודים ולא שמנו לב, ובגלל המלחמה שכחנו להתפלל לך, ולא היינו מספיק מרוכזים, אז שכחנו לעשות כל מיני דברים, כל מיני מצוות. אוקיי, אז אני גם אומרת לכם את החשבון, אבל אם אנחנו נתעורר ב10 ימי תשובה האלה בימים האחרונים שנשארו, השבוע הזה שנשאר, ונגיד, שאנחנו אוהבות אותך, אנחנו באמת, באמת, באמת רוצות קשר איתך אמיתי, כי זה המהות של הימים האלה. בואו נחדש את הברית, ברוך אתה השם,
זוכר הברית, ואמרנו את זה בתפילת המוסף, כאילו אנחנו בעצם מחדשות את הברית עם הבורא. אנחנו כל כך רוצות לחיות איתך. בתפילת הנעילה אנחנו רוצות שאתה תנהל בתוכנו, ואנחנו רוצות להנהל בך, ואנחנו רוצות כזה קשר של אהבה איתך, אז כל הבנות מתפחים לנו לזכויות. אנחנו לא מבינים, אין לנו באמת יכולת הבנה, מה זה הסליחה של השם יתברך, כמה רחמים. לשכוח את כל הריחוקים שלנו ממנו. את יודעת, באמת התרגלנו כל השנים, יש איזו חרדה מיום הדין, יום כיפור והצום ואימא לב, והיום חותמים אותנו ומה יהיה, ואיזה שנה תהיה לנו, ויש איזה באמת איזשהו פחד, ואת באה ואומרת, ובתחילת דברייך את אומרת, זה יום של שמחה גדולה, ואת בעצם הופכת לנו כאן איזה משהו פנימי, שאני חושבת שמילדות הוא הוטבע בנו, שאימא לב וכבר, ויש אפילו כאלה שאומרות, די, שיגמר כבר, שכבר להיות אחרי זה, ונגמר יום כיפור, ומרגישים איזה הקלה, די, נגמר, הנה. ופה את באה ואת אומרת משהו אחר, את אומרת, לא, לא, לא. כן, כולם רוצים להיות בסדר, לחזור בתשובה, הכל חשוב, ולהתפלל ולצום, אבל את משתמשת כאן במילה של יום של שמחה גדולה, ופה את ממש הופכת לנו משהו שהתרגלנו לחשוב אותו שנים. אז זה באמת מבוסס. תודה שאת ככה מדגישה את זה, כי אני רוצה פה להדגיש עוד שני דברים אחרונים לגבי החתימה והנעילה, ואיך אנחנו בעצם נעבור את הצום הזה יותר בקלות. אז זה מביא דווקא יסוד בשורש העבודה, והוא מדריך אותנו בעצם לשמוח. ככה הוא כותב בספר שלו, ראוי וטוב לו לשמוח שמחה עצומה עד מאוד. ויש פה עצה מדהימה שאני תמיד נתתי אותה בשיעורים שלי, ונשים פשוט אמרו לי תודה רבה אחר כך, נשים שהיה להם קשה מאוד לצום. אז בעצם אנחנו רוצים להפוך, כמו שאת אומרת, להפוך את החשיבה הזה, כי אנחנו נכנסים היום הזה, והרבה פעמים מסתכלים על השעון, נו, כבר מתי באמת... כמה שעות עוד נשאר לצום, וכמה אני כבר מרגישה רעה, וכמה הראש כואב לי, בדיוק. אז מה שהיסוד בשורש העבודה אומר, שככל שאנחנו בעצם סובלים את העינוי והאתר של הגוף, כן, עכשיו, זה יום אחד, לא מדבר על כל החיים. פעם אחת בחיים אנחנו מסכימים לעינוי של צער הגוף, כי זה בעצם, העינוי עצמו, הוא זה שגורם לחפרת על כל החטאים שלנו, ולכן ככל שאנחנו בעצם יותר מרגישים את הצער של הגוף, מאכילה ושתייה, אנחנו מקיימים מצוות עשה מן התורה בכל רגע שאנחנו בעצם מצטערים, כאילו ממילא אנחנו צמים, כן? זה לא שאנחנו לא נצום. אבל מה שכן, התחילה איך אני אתייחס לצום הזה. אז אם אני אגיד לעצמי, כל רגע שאני סובלת, עכשיו כאילו אני רעיבה וצמאה וכל זה, אז ככה הוא מביא, היסוד שורש העבודה, ראוי שיהיה שמח מאוד ויגיד לעצמו, הרי אני מקבלת אליי מצוות עשה של יצרי ובוראי, בעינוי הזה, והלוואי ויתארך הצום יותר ויותר. עכשיו, למה הלוואי ויתארך יותר ויותר? כי הוא אומר, הרי כל רגע שאנחנו שמים, אז אנחנו, כמו שאמרנו, נהיה לנו פלוס בבנק. עכשיו, כל שנייה שאני שמה, כן, אם הייתי באמת רואה את זה בחשבון בנק, כל רגע שאני שמה, נראה לי היינו מוכנים, כן, לצום יומיים, כן. בדיוק, אז הוא אומר, יהיה שמח וטוב על הדרך הטרוח שהוא רוצה להביא, ואם הוא היה, וברור שאם מקיים את הצום בשמחה, אז הוא מקבל זכר עוד יותר גדול, מאשר מי שתם עושה את זה כי אין ברירה, כי חייבים לצום. אז זה דבר נפלא, אני אומרת לכם שאני לא רוצה שהצום יעבור, אני מוסיפה אפילו, אני אומרת 26 שעות, שיהיה 26 כנגד שם הוויה, אבל לא צריך לעשות את זה, לא שאני אומרת, אבל יש נשים שהם ככה, שהפנימו את המסר הזה, אמרו, לא הרגשנו את הצער של הצום בכלל, מרוב שכל כך שמחנו בצום. בהזדמנות הזאת, זאת כזאת, לראות באיזו הזדמנות פז, משהו שבאמת לא קורה כל יום. כן, איפוס חשבון, ואנחנו הופכות להיות תינוקת, כמו תינוק שנולד, תסתכלו על תינוק שנולד, כמה הוא טהור, איזה פנים טהורות יש לו, אנחנו הולכות לטהרה הזאת. דבר אחרון על החתימה והנעילה, שכולנו פוחדים, אז מביא נתיבות שלום. דבר נפלא, יצא נפלאה מאוד. הוא אומר, נכון, כולנו רוצים חתימה טובה. כמו צ'ק כזה, כן, שכתוב עליו, 365 ימים לרחל פסג, שיהיה לה בריאות, פרנסה, שפע. אמן, אמן. כל אחד רוצה. אמן. לעשות מהילדים, זוגיות הכי מדהימה, הכל שיהיה כתוב שם בצ'ק. אז אוקיי, נכון, רוצים את הצ'ק הזה, אבל מה אנחנו צריכים לעשות כנגד זה? אז הוא מביא הנתיבות שלנו. כמו שאנחנו חותמים את עצמנו למטה, ככה גם החתימה למעלה. ומה הכוונה?
איך אני חותמת את עצמי, זאת אומרת, איך אני מסיימת את כל הימים הנפלאים האלה, מא' אלול ועד הנעילה, עם מה אני נועלת את עצמי. מה אני חותמת? אני גם צריכה לחתום. איזה שינוי הכי קטן בעולם, קטן, לא מדברת על משהו ענק, שאני מקבלת את עצמי איזושהי קבלה קטנה, לא משהו גדול, שוב, משהו שאני מסוגלת לעשות אותו, ואני מתחייבת לעשות אותו כל השנה באמת. זה החתימה על השינוי, שאני הולכת להיות שונה. איך לקבל קבלות וכל זה, אפשר, יש לנו מלא שיעורים על זה, אפשר לקבל אצלות. אפשר להיכנס לאינטרנט, ויש כל כך הרבה חומרים, באמת, שתהיי בריאה, כן, אפשר באמת לשמוע בכל נושא ובכל... אז הנה, עוד המלצה. מה צריך לכתוב בגוגל כדי באמת להגיע לשיעורים שלך? קודם כל, יש לנו מי שרוצה, קבוצת וואטסאפ, אפשר להצטרף אלינו, ואני שולחת גם תפילות. יש לי תפילה מיוחדת להדלקת הנרות ביום הכיפורים. וואו. אז כן, אז מי שרוצה, כל מה שאמרתי עכשיו, יש שם גנוז בתוך התפילה הזאת. אז מי שרוצה יכולה לפנות למספר הטלפון בוואטסאפ, 072 338 6980. אוקיי, 072-338-6980, וזה באמת כדי לקבל גם מסרים ותפילות והרבה הרבה חומר מרתק. וואו, היה מדהים. אז כן. בשמחה, ואם רוצים, אז יש לנו גם ערוץ ביוטיוב, יש לחסימה, וגם יש בכל הלשון, יש לנו אפילו קו טלפון, דרך המספר הזה תוכלו לקבל גם קו טלפון למי שהיא קשירה מאוד מאוד, יש קו טלפון ששם כל השיחות, וסתם ככה בגוגל, רושמים חווה שמילוביץ'. כן. אז אני מאחלת לכולם שיהיה גמר חתימה טובה, שיהיה באמת שנה מלאת חסדים, שאנחנו בעצמנו נעבור מכיסא של דין לכיסא של רחמים, ונתאחד אחד עם השני, ונסלח אחד לשני. שבאמת תהיה שנה מלאה באהבה ושלום. אמן. ואחדות. אמן. בכל עם ישראל. אמן, ותודה, חווה שמילוביץ, מטפלת פרטנית וזוגית, מייסדת האקדמיה לפסיכולוגיה יהודית, סול תרפי, תודה על הדברים החשובים האלה. וואו, אני ממש מרגישה שככה חווה החזירה לי את הנשימה היום. היה מרתק ממש.